ראית? רגע, אושרי. יונה. שמעת אותה? אנחנו שנינו מאותו אחת. לא, הוא מצטער. תשאיר לו, יונה, נו. דמעות עם דמעות כמו בשוטר אזולאי בסוף? יונה, תשאיר, נו, תשאיר. נו, יונה. אנחנו שנינו מאותו הכפר, אותה קומה, אך לא בא לבלורית שיער. באנו לקחת פנסיה, לדפוק את קופת המדינה, לקחת פנסיה חשבון האוצר. יפה! איזה שיר המציאותי, אה? אתה חייב ללכת לכוכב נולד, לצדי צרפתי. אתה מעלה את זה לפייסבוק? ביוטיוב. ביוטיוב אתה מעלה את זה? יונה, משהו לאומה? משהו לאומה. מתי אני כבר לא אהיה, מחר כבר לא אהיה קיים. אני איש של חורף בין אלפי אנשי ים, ובקיץ הזה אני לא אהיה פה קיים. עם ריקוד, עם ריקוד. לא? נו, עם ריקוד, יונה. בעזרת השם לא רק שתהיה פה. בעזרת שאני אהיה. מה את רוצה על זה? עשית את זה עכשיו? לא. מתי? בוא, אני חבר'ה, זאת תקשיב אותך, מה הבעיה? יש שתי חברות חדשות נכנסו. אני עוד מעט הולך, אני לא יודע אם יש לי כופרת יענו. יש שתי חברות חדשות נכנסו. גם אורנג', איפה אשתי? גם אורנג' לא, וגם כופרת אקספון. כי היא רוצה לצאת לפנימיה. די, די. אתה... אף שלי יתפוס את כל התמונה, די. לא, אני נוסע לאמנון, נראה לאן היא לוקחת אותי. תקשיב. לנה, משהו לאומה? לנה. ו-018. אתה איתי או לא? נו, אתה איתי או לא? מה? אני איתך, כן. נכנסו אורנג' עכשיו, אינטרנט, ביבי, איתי, אתה פה? משהו לאומה? ונגיד גם אקספון, 018.